דמיינו את השופט בלשכתו. דמיינו. איש כבן 60, בעל מבנה גוף ממוצע, מוצק למדי, שלא מרבה בפעילות ספורטיבית עקב העומס בעבודתו ומחויבותיו לבני משפחתו. דמיינו אותו משחרר את קישור עניבתו. פותח שני כפתורים עליונים בחולצתו, ונשכב כשגבו על מושב הכיסא. אמנם המושב מרופד, אבל בכל זאת כיסא. הוא מניח לידיו ולרגליו להישמט משני העברים, וכובד ראשו מושך אותו כלפי הרצפה. אפשר שהוא מרגיש בהתחלה הנאה מסוימת, במתיחה המעגלת של חוליות עמוד השדרה ושרי הגב המקובצים, יש שממליצים על התעמלות עם כדור גדול. אפשר גם כיסא. ייתכן שהשופט העליון מהרהר כי כדאי לו לאמץ את התנוחה הזאת במסגרת אימוני כושר שהוא דוחה עקב זמנו הדוחק. כאיש יסודי, אפשר להניח שהשופט העליון מנסה לעקם ולדחוף את רגליו אל מתחת למושב הכיסא ולשלוח את ידיו מתחת כדי לחכות את התנוחה של העינוי. אפשר גם להניח כי ידיו לא מצליחות לגעת בכפות רגליו המכופפות. הוא בוודאי משתדל לעגל את גופו לאחור למרות תחושה של כאב בזרועות ואיבוד תחושה בשרירי רגליו. הדם זורם לראשו. הוא שומע את דפיקות ליבו. אבל מן הסתם, חמת גילו ואובדן גמישותו, הוא אינו מצליח לגעת בכפות רגליו. למרות זאת, אפשר לשער שהשופט העליון מניח שאם הוא היה איש צעיר יותר, או גמיש יותר, הוא היה מצליח יותר. סביר גם להניח שבטיחת הבטן, בתנוחה שאינה שגרתית לשופט עליון, מעוררת בו כל מיני כאבים שהיו סמויים עד עתה. חששות. שממש הוא רע מתחולל בבטנו. אולי הוא חולה. הבטן חשופה מאוד בתנוחה הזאת. גם איברי המין זמינים. כל מה שאדם מנסה לגונן עליו חשוף למגע, בלי שליטה. במצב זה, אפשר שהוא רואה על הקיר, במאופך את הצלום אשתו, שני ילדיו ונכדתו. בוודאי מביטים בו מחייכים, כפי שמחייכים תמיד בני משפחה על שולחנות וקירות, במשרדים, במידה והם תלויים שם בכלל. המראה הזה עשוי לחולל, כך אפשר לשער, תהיה לפחות אחת. האם בנו הבכור של השופט העליון, היה עומד בסדרת העינויים השיטתית? אפשר שהוא מתחיל לדמיין את בנו קשור באזיקים, מוטל בשלולית השתן של עצמו. גם אם השופט העליון מנסה, סביר להניח שהוא מפסיק מיד לדמיין את המראה הזה. בנו? בנו אינו מתאים לכך. עורך דין צעיר, בריא, צעיר, מתון באורך דיבורו, בהתנהגותו, ולא עולה בדמיון שום אירוע או סיטואציה שבה הוא יכול לעבור עינויים. אפשר להניח בוודאות שהשופט אינו רואה בבנו מועמד מתאים לטיפוס האופייני לאנשים שעוברים עינויים. בדרך כלל, מי שחווה עינויים שייך לקטגוריה אחרת. קטגוריה של אנשים צעירים, פעילים, שעובדים בעבודה פיזית, שאינה קלה, ששריריהם חזקים יותר, שלא נרתעים מקור של לילה ובמזיעה של יום קיץ חם, שרגילים בכללות ובפיזיות מתפרצת בגופות שמתחקות למחסום. אלה גם טיפוסים, כך אפשר שהשופט העליון מניח, שיכולים להצליח ולבצע את התנוחה הזאת בקלות יחסית. באשר לאנשים מבוגרים יותר, אפשר להניח שהם לא יזדקקו לעינויים של ממש. סתירה, ביתה, איום על ביטולה של הבת. פחד ודפיקות לב הספיקו לחלוטין. השופט העליון אינו נדרש להכריע במקרה הזה לגבי מי שאינם עוברים עינויים. ובעיקר ומעבר לכל זה, אפשר להניח שברור לשופט העליון המימד הספקולטיבי של הדיון כולו, שכן מעבר לכל ספק העינויים הללו, אינם מכוונים כלפי יהודים.
אלא כלפי ערבים בלבד. בשלב זה, השופט אינו יכול לשאת יותר את הכאב ואת תחושת השיתוק שמתפשטת בגפיו. אבל שרי בטנו הבלתי מאומנים אינם מספקים לו. כך אפשר להניח תמיכה בניסיונו להתרומם. אפשר לצפות את הבעלה שאוחזת בו. כשמתפשטת בו ההכרה שהוא עשוי פשוט להישאר תקוע. כך, שרוע על גבו, על מושב הכיסא. אפשר לדמיין את תחושת הקריאה שמתפתחת בעבריו הפנימי ואת הדגדוג ותחושת השיתוק ההולכת וגוברת בגפיו. אפשר גם לדמיין את הדם. דם שהולך ומציף את פניו ההפוכות, מאבד את נשימתו, מחריש את אוזנה ואת הריר והרוק שחונקים את גרונו ואת את מידת חוסר האונים שלו. עקב הבעלה שאוחזת בו ניסיונותיו העלובים והכושלים לטלטל את עצמו ולהתגלגל מהכיסא, הוא מגיע למידת פאניקה כזאת שמשתחררת מגרונו מין צעקה, מין כבושה, מין חריקה גרונית נואשת מייבבת שקשורה באסוציאציות של מוות. אבל עדיין מבטאת סתירה פנימית. סתירה בין מכובדותו של השופט העליון, נהגיו השקולים ואחריותו השיפוטית, לבין מראהו החריג בהחלט. מביך כל כך, שרוע כך על גבו בחוסר אונים. אבל אפשר להניח שאחרי ככלות הכל, למרות הבושה וחוסר התקינות של התנוחה שלו, פחד המוות גובר על כולם, גם על השופט העליון. והחריקה הופכת לצעקה מהדהדת בחלל הלשכה. אפשר גם לדמיין את המתמחה שלו, עורכת דין צעירה למדי, שנחפזת להיכנס לחדר הלשכה. אם רוצים, אפשר גם לדמיין את מראה ברכיה, שמתפתחות לרחיה באופן הפוך כלפי מטה לתוך הצעיתה, לפחות מזווית עיניו של השופט ההפוך. היא בוודאי מסייעת לו מיד להתרומם. תומכת בו מתחת לזרועו, כדי שיתיישב. מה קרה? אתה בסדר? הכל בסדר? אתה מרגיש בסדר? מה קרה? התעמלות. התעמלות. אפשר שהשופט העליון מחייך במבוכת מה. ועכשיו שהוא גם מכפתר את כפתורי חולצתו, הוא מגדיל לעשות ולובש גם את הז'קט שלו. אפשר להניח שהוא אינו רוצה להטיל ספק בליבה של המתמחה שלו, כמו בלב כל איש בציבור הרחב, כי כדי לשפוט הוא משתעשע בניסיונות פיזיים שעלולים להיראות מגוחכים. הגיחוך הוא אויבו הגדול של השופט העליון. מחשבתו המעמיקה, כך מן הסתם נוהג הציבור לחרחב לחשוב ולהניח לגבי שופטים, אמורה לאפשר לו לדלג מעל הצורך בהתנסות אישית. כך, רציני, שקול, חנות בבגדי השרד שלו, הוא מתיישב לכתוב את הכרעת הדין. אנחנו יכולים להניח שהוא מרגיש שהתנסה בינו לבינו בקרבה מספקת לחוויית העינויים. ושהוא מוכן להכריע ולפסוק לגבי עניינו של בית שין. הוא בטח האזין לידיעותיהם של רמי ואיציק, שהכחישו, כך אפשר להניח, מעשי אלימות חריגים, וציירו את המתלונן כאיש מסוכן. השופט אינו מוצא את החוקרים אשמים בביצוע העינויים. כך אפשר להניח. כי כך קורה באופן ודאי כמעט בכל דיון דומה. הוא בוחר לקבל את עדותם של אנשי הביטחון, מפני שאם לא יקבל אותם, תתמוטט הרצפה מתחת לרגליו. כך לפחות הוא מרגיש. בינו לבינו, הוא יודע, כך אפשר להניח, שהעינויים אמנם בוצעו כמתואר, אבל הוא מרגיע את מצפונו בכך שהעינויים המסורטטים, וכפי שחווה אחד מהם לפי דרכו, אינם נוראים. לא נוחים, אבל לא מחשמלים פה אנשים, לא שוברים דרך קבע את עצמותיהם, לא תולשים ציפורניים, לא תוקעים ברזל מלובן באחוריים, לא נורא. הוא בספק אם נמצאים בארץ תאים שבהם ובבים מבצבצים מהקירות ואנקולים תלויים משרשראות, כפי שצפה בסרטים דוקומנטריים של ארצות רחוקות. בנוסף לכך, ודאי הוא שהשופט מאמין שיש מטרה ראויה. מטרה
ראויה לאי הנוחות הפיזית שנדרשת. ויש להאמין לרצינות הכוונות ויחסם מקצועי של מבצעי העינויים, כך שלא יפריזו ולא יגזימו מעל המידה הראויה. יחד עם זאת, השופט אינו רוצה לדמיין את החוקרים כאשר הם אינם פונים אליו בעדותם ובנימוס מופלג, אלא למשל רוכנים מיוזעים מעל אנשים כמו בית שין, מחטטים בגופו ובהפרשותיו. הוא אינו רוצה לחצות את הפתח לנפשם או להיות איתם לבד בתוך החדר. כך, אפשר להניח שבעת כתיבת פסק הדין השופט נמנע מלדמיין אנשים בוכים, מעוותים בקשירות מענות ומסריחים מפחדיהם. כך ממש הוא גם נרתע מלדמיין את בני משפחתו, מפרפרים, מעוותים, מוקים ומבועתים. כל ניסיון כזה יהיה בעיניו סטייה. הוא גם אינו רוצה לדמיין את הבכי של אמו של מעונה כלשהו, או את זעקות ילדיו. אפשר להניח בוודאות שגם אם דמיין משהו אי שם, בתחילת התהליך של המחשבה על עינויים, הוא אינו רוצה לדמיין דבר כשהוא חותם את פסק דינו המתיר אותם למעשה.